בסימן טוב ובמזל טוב, ברוכים הבאים לשמחת הנישואים של נתנאל ומרים. בעריכת חופה וקידושין מכובד הרב אליקים לבנון, רב השומרון וראש הישיבה באלון מורה. סימן טוב במזל טוב, נתנאל ומרים, ברוך השם, יום כיפור שלכם. הנה אנחנו עומדים לפני שקיעה. היום פנה שמש יבוא, נבוא שעריך בעזרת השם לבניין וענית ואמרת לפני השם אלוקיך וכולי. באתי אל הארץ, ברוך השם, הם זוכים להקים פה בית נאמן בארץ ישראל, על אדמת הקודש בירושלים. בעזרת השם יהי לבניין שלם לשמחת כולנו. אנחנו נזכיר את השמות של בני המשפחה שנשמותיהם נמצאות איתנו והם מלוות אתכם. סבא שלך, מרים, הסבים שלך, סבא יצחק וסבא שמואל, זכרונם לברכה, ואת סבתא הדסה, עליה שלום, גם היא, את יאיר, זכרונו לברכה, אחיך מרים, ואת ברכה עליה שלום, אחותך, וגם את סבא שמואל, אחיך נתנאל, בעזרת השם יעמדו סבא שמואל, סבא שלך, כן, בעזרת השם זכויותיהם יעמדו לכם ומשמיים ימליצו יושר, ובזכותם גם כן יהי בניינכם בניין איתן שלם, בניין של אהבה ואחווה ושלום ורעות. אני מברך שתי ברכות, הברכות עבורכן, תענו אמן ותתכוונו לצאת ולטעום מן היין. עדים, אם יכולים להתקרב, הרב אלישע והרב נתניאל. חתן, שוב הטבעת אצלך ביד, כן, בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. כן, חתן, מה בכסרה, נראה. משתחרר מהקנקן, רק ממה שיש בו. כן, של מי זה, של מי הטבעת? שלך. מרים, לפי דעתך יש שווה פרוטה בטבעת זו? ואת מוכנה להתקדש בטבעת זו כמו שהיא לנתנאל לחיים. כן, עדים, תראו את הטבעת רק. כן, חתן. מרים, אצבע, יד ימין, אתה אומר, ואחר כך נותן לאט הטבעת. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. נתנאל, זאת תווית חדשה, כן, אתה מחדש אותה עכשיו, כן,
אז תברך שתי ברכות על הטלית החדשה, ברכת שהחיינו, להודות להלל לקדוש ברוך הוא שהפגיש אתכם והביא אתכם לרגעים האלה. ונתני אמן אחר ברכותיו, בעזרת השם לאורך ימים ושנים, אותני אמן הרבה אחריו, אבל בעיקר על הברכות שלו ועל הדברים הטובים. תתכוון להוציא אותה גם במתנות שתקבלו, תתכוון גם על אשתך החדשה, אבל כמו שאני אומר תמיד, הברכה על ברכת שהחיינו קטנה מלהכיל את האישה. אז מצמצמים אותה על הטלית, אבל מתכוונים גם על האישה ועל כל מה שתקבלו, תקנו בעזרת השם בהודיה גדולה לקדוש ברוך הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בטלית בציצית. בקריאת הכתובה המכובד, הרב יצחק כהן, רב היישוב מורשת. מעלות ירושלים על ראש שמחתנו, בשלישי בשבת 14 יום לחודש אלול, שנת 5773 לבריאת עולם. במניין שאנו מונים פה, עיר הקודש ירושלים תיבנה ותיכונן, במהרה בימינו אמן. אהלן סעדי, אנחנו עדים בחתן החשוב נתנאל חיים בן רב ניסן, הווארד, מאורי העיר למשפחת דניס, אמר לעדה בתולתא, שפירתא ויעלת חן מרת מרים ברבי ישראל חיים, נשים באוהל תבורך למשפחת ליבוביץ', יהי לי לאישה כדת משה וישראל. ואתה יודע מה אתה מדבר איפה? לקרוא את הכל? אתה מכיר? זה בסייעתא דשמיא. יש כאן את כל התחייבויות, אפלח ואוקיר ואזון והפרנס והחלקל והסובר והרסה פחי והרגים המחי כסף זוז ומתן דחזי לחי ומזונייכי וכסותייכי וסיפוקייכי וצביעת מרת מרים בת רבי ישראל חיים בצול דדה ורץ ללינטו. כתוב שאת גם מסכימה לכל זה. בסדר, מסכימה? כן, לא, מסכימה לקבל רק את זה וכאן יחיד סך מסוים, סך הכל כל מה שכתוב כאן, כמו שאתם יודעים, הדירה בארץ ישראל, כמנהג אשכנז, כמו שכתוב, וכך אמר החתן החשוב, חתן דנן, אחריות שתרתות אדם, ונדין הדן, אתה מקבל עליך אחריות ותוסף תדה, אתה מקבל עליך ועל יורשך אחריך, מכל מה שיש לך תחת השמיים, דברים שיש לך, דברים שאתה עתיד לקנות, אפילו מגלימה דל כתפיי, בחיי ובתר חיי, ואחריות בכל מה שתרתות אדם, ונדין הדן, ותוסף תדה, קיבל עליו נתנאל חיים, חנן דנן, כחומר, ולא כאסמכתא ולא כתוסף שטרה, וביסור וכו' וכו'. וקנינה. כן, חתן יקר, עברנו לפני כן, אתה יודע, את כל ההתחייבויות הטובות שלך לחיים טובים מול שלום, ואתה מחזק את ההתחייבות בקניין סודר, והגביע קצת שהעדים יראו את ההגבהה, ואז אתה משועבד שיעבוד גמור בעזרת השם לחיים טובים עד 120. וכנראה מן החתן דנן למרת מרים בת רבי ישראל חיים בצול דדה, על כל מה כתוב מפורש לאל במנה דקה של המקנווה, והכל שריר ובריר וקיים. חמד העדים.
נאום הרב אלישע זושה בגבול הכהן אבינר עד, נאום הרב נתנאל שלמה בן דוד חיית עד, גם אני החתן מודל כל הנ"ל, ובאתי לחתום הרב נתנאל ברב ניסן דניס, כולם רבנים כבודו אמר. מזל טוב, בשעה טובה. חתן, אתה לוקח את הכתובה, גם את הטקסט, אתה רואה שני הדברים, אם תראו את בחירת הכתובה, תצור את הכתובה לכלה. את יכולה למצוא את הכתובה לאמא שב ברכות. בברכה ראשונה ושנייה מחובן רב איציק אמיתי ממשפחת הכלה. חתן וכלה, גם 7 ברכות הם עבורכם, תענו אמן, תתכוונו לצאת, ואחר כך חתן אתה תיתן לכלה לאשתך לשתות. רגע, put it here and I will be with your mother. No. Okay, so you sit here. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. בברכה שלישית מכובד הרב מרדכי וולנוב, רם בישיבת אלון מורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. בברכה רביעית מכובד אלעזר ליבוביץ' אח הכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שיצא את האדם בצלמוי בצלם מושג ניצוי והשכיל להם ממנו בניין הדיית. ברוך אתה אדוני יוצא אדם. בברכה חמישית מכובד שלמה פלדבון ממשפחת החתן. תפסס ותגר להכרה בקיבוץ בנר לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. בברכה שישית מכובד הרב אברהם וולפסון, רם בישיבת מעלה אדומים.
שמח תשמח רעים האהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן וכלה. בברכה שביעית מכובד הרב משה נוימן, ראש אולפנת בהרן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה תיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מכופתם, ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח חתן עם הכלה. וכלה. ברוך השם, הסתיימו קידושין, הנישואין, ואתם צועדים בדרך ארוכה עד 120, תמיד יחד בשמחה ואהבה. אבל הנה אבותיכם היו מפנים את פניהם מחוץ לארץ אל ארץ ישראל, ומכל רחבי ארץ ישראל מפנים פנים לירושלים, ואתם זוכים לעמוד כאן בירושלים ולהפנות את הפנים, לפנות כלפי מקום מקדשנו. תל תלפיות, תל שכל פיות פונים אליו. והתל הזה עומד שנים בחורבנו. רק לפני 5 שבועות עוד ישבנו כולנו ביום הזה, ביום שלישי לפני 5 שבועות, והתאבלנו על חורבן הבית. בכל זמן שלא נבנה הבית, כל שמחה פרטית
שלמה בסרטיותה, אבל לוקה בחסר. ציוו חכמים לשים אפר מקלה בראש חתנים במקום הנחת תפילין ולשבור את הכוס. בעזרת השם, את ביתכם אתם בונים במרומי אלון מורה, במרומי הר כביר, הנשקפת על פני קברו של יוסף הצדיק, שחרב ונשרף בידי זידים, ובעת שרפתו משם לקחנו את האפר לשים על ראשך נתנאל. צירפנו אליו עפר ואפר מקרקע הר הבית, וגם מגוש קטיף ומצפון השומרון, שבעזרת השם, עם בית המקדש ועם ביתכם, ייבנו כל החורבות במהרה בימינו. אם אשכח את ירושלים, תשכחני, אם אשכח את ירושלים, תשכחני. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. תדבק לשוני